פשוט לבוא לקבל תוכחה. רבנו יונה מביא, הוא בתוך דבריו משמע שיש לו שאלה. בתוך דבריו משמע שיש לו שאלה. אז מי שקורא רבנו יונה, הוא מביא כדרכו כל מיני דברים שהם כלליים, אבל הוא מרגיש בשאלות. בואו אנחנו יודעים גם בפרקי אבות ופרקי רבי נתן, כתוב כל שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. וכל שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. חוכמתו מתקיימת. שמה שמביא את הפסוק, נעשה, בעבוד רבי נתן, שנאמר נעשה ונשמע. קודם כל, מה הקשר בין הדברים? אבל יש שאלה עקרונית, הוא שואל. הוא לא אומר את זה בתור שאלה, אבל ככה המשמעות. אומר, בוא נתבונן קצת. כל שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. זה אפשר להבין. אפשר להבין. כל שחוכמתו, אדם יש לו הרבה רעיונות, הרבה מחשבות, הרבה בתיאוריה חכם מאוד. באמת חוכמתו מרובה, מחשבתו מרובה. אבל בעשייה, קצת. מדבר הרבה, כן? אז זה שייך. שייך לבוא ולומר, כל שחוכמתו מרובה ממעשיו. זה אפשרי. אולי רוב האנשים זה ככה. או כולם אפילו, במידה זו, מידה אחרת. אבל איך שייך להסביר כל שמעשיו מרובים מחוכמתו? זה לא שייך. איך שייך להיות מעשיו מחוכמתו? אני עכשיו נוגע פה. אם לא חשבתי לנגוע, הייתי נוגע? אין דבר כזה. קודם כל מחשבה. אני מריב את זה. אם לא חשבתי להרים, הייתי בכלל מתייחס? תמיד המחשבה לפני העשייה. זאת אומרת, שום העשייה לא שייך לבוא לעשות אותה בלי שחשבת לפני כן. אין מצב. אם אין מצב, אז הוא מרגיש, אז מה כתוב פה? כל שמעשה מרובים מחוכמתו. חוכמתו זה לא דווקא הידע של החוכמה, אלא המחשבה לפני כן. איך שייך? מהי האפשרות ש... יכול להיות שמעשיו מרובים מחוכמתו, אין חוכמתו מתקיימת, מציאות, איך זה שייך. אומר רבנו יונה יסוד. היסוד הזה שלא מתאים, טוב להזכיר אותו תמיד בימים נוראים, שאדם רוצה זכויות. הוא רוצה לעשות ויהיו לו הרבה זכויות, משהו מיוחד. אומר רבנו יונה, זה שייך, שייך ככה. כשאדם שומע תוכחה, שוב, היות שדיברנו לפני כן על תוכחה, אדם שרוצה זכויות, ישמע לתוכחה. אוזן שומעת תוכחה. שאדם שומע מישהו מוכיח אותו, והוא שומע, הוא שמע איזה דרשה כללית, אותו רגע במחשבה שלו קיבל עליו, קיבלתי את מה שאומרים. ואני מקבל עליי לקיים. עכשיו, יש לו מחשבה, התעורר אצלו באחרי התוכחה, מחשבה לשנות את דרכו. ניקח את זה בצורה היותר קיצונית. והוא מחליט שהוא, מהיום ואילך, הוא בודק ועושה, והוא רוצה לתקן. עכשיו, יש לו מחשבה אחת. מה המחשבה? היא כללית. המחשבה הכללית היא, מהיום ואילך אני עומד תקן, מהיום ואילך אני אעשה, אני אעשה. יש לו עכשיו רצון. עכשיו המחשבה היא מחשבה אחת. אומר רבנו יונה, אם רבנו יונה לא היה אומר את זה, לא קשה לומר, הוא אומר באותו רגע, אבל אם זה אמיתי, מאותו רגע בשמיים עושים איתו חשבון אחר. מהו החשבון? אומרים, כך, האדם הזה עומד לחיות עוד 100 שנה, עוד 119,
איך הוא אמר, 119 שירשמו על המצבה שלו, הוא רוצה ככה. אמרו, למה לא 120? אמר, שיכתבו שהוא נפטר לפני זמנו. אבל איך שלא יהיה לענייננו? אומר, ברגע שהוא קיבל עליו, הרגע אני רוצה לשנות, נגמר. לא התחכמויות, לא רמאויות, יש לו רצון. יכול להיות שבסוף לא יקיים, יכול להיות. אבל כלפי שמיים ברגע הזה, הם אומרים, עוד 100 שנה. עוד 100 שנה הוא מסוגל לעשות כך וכך וכך וכך, בתחום זה, בתחום אחר, בהשגה זו, השגה אחרת, בקיום מצווה ומצווה. יכול להיות במאה השנה הזו מיליארדים של מצוות, בסדר? אבל הוא יודע מה הוא עומד לעשות בתוך 100 שנה? הוא לא יודע. הוא לא יודע, הוא לא יכול לחשוב גם. אבל הקבלה הזו היא קבלה כללית, נכון? לתקן את מעשיו. ואז זה כולל בשמיים, רושמים לו כרגע שהעשייה שלו היא מיליארדים. מיליארדים יש לו בעשייה, כבר, זה מונח. אז למעשה זה הזכויות שלו, ברגע אחד אומר רבנו יונה צידק את עצמו. תראו ברבנו יונה שער שני, סעיף י', כדאי. הוא אומר, זה מה שחז"ל אומרים, כל שמעשיו מרובים מחוכמתו. שאלנו, הוא שואל, מעשה בתוך דבריו, איך שייך? מעשים יותר מחוכמה, זה לא שייך. אבל לפי זה זה שייך. הרי ברגע שהוא קיבל עליו, ברגע שהוא קיבל, באותו הרגע יש לו עשייה של מיליארדים. אבל בידע שלו הוא יודע מזה בכלל? הוא לא יודע. הנה לך דוגמה שהיא נקראת, כל שמעשה מרובים מחוכמתו. וזהו גם נעשה ונשמע, שמלאכי השרת תאהבו. העשייה ברגע שאתה מקבל, הפירוש הרגיל זה פירוש אחר, אבל ברגע שאתה אומר נעשה ונשמע, איך שייך לומר נעשה בלי נשמע? אז יש הרבה תירוצים. אבל רבנו יונה, לפי דבריו, הוא ככה מסביר לו, תמיד הראשונים לא מרחיבים, לפי זה, זה הנעשה ונשמע. ברגע שאתה קיבלת לקבל, קיבלת לקבל, זה כאילו העשייה על כל החיים שלך. אז אין דרגה יותר גבוהה מזו. זה אומר רבנו יונה. והוא אומר בלעדי, זה כך הוא מסיים, אי אפשר שיהיה מעשיו מרובים מחוכמתו. טוב, ראשונים אומרים, אנחנו בכל זאת ננסה אולי לומר, אולי שני דרכים אחרים. יכול להיות מעשה מרובים מחוכמתו, כדוגמה, אדם מזכה את הרבים. מזכה את הרבים. היום בימינו זה מצוי. יכול להיות הוא נתן הרצאה כלשהי, או הוצא איזה קלטת, מי שמע, לא שמע, זה יתגלגל למאות אלפים. ומתוך המאות אלפים, חלק גדול אולי חזר בתשובה. ועשה מעשים, הוא בנה וצאצאיו עד סוף כל הדורות. וכל הזכויות האלה גרם אותם, אולי מילה של מישהו, שמישהו נתפס לה. ואז נתאר לנו זכי הרבים שהם ככוכבים, שאין סוף. זה ברגע שאתה מזכה וזה משתלשל עד סוף כל הדורות, למעשה העשייה שלך אתה לא יודע ממנה. רק בעולם הבא יתגלה שעשית כך וכך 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 וכך, חס ושלום יכול להיות גם הפוך. איזה ביטוי לא נכון, דיבור לא נכון, כפי שדיברנו לפני כן, גרם לאחרים קצת לרדת. זה שייך לאותו אדם, חס ושלום. אז שייך פה, אם נאמר בצורה כזו, היו בני אדם שאפילו עצם ההתנהגות שראו אצל מישהו, גרם להם לשנות חינוך של הבנים שלהם. אני אומר לטובה, אבל יש גם לרעה, צריכים להיזהר בזה שלא יהיה חילול השם. אז אם נלך לפי הקו הזה, ויש על זה גם סיפורים שהיו, אז הנה לנו עוד תשובה על השאלה שרבנו יונה. הנה שייך לבוא ולומר, כל שמעשיו מרובים בחוכמתו, הוא באמת לא יודע כלום.
הוא לא יודע במי זה פגע, במי זה נתפס, מה זה עשה, לא עשה, הוא לא יודע כלום. אבל בשמיים הכל רשום, ואין לך מעשה מרובים וחוכמתו יותר מזה. אפשר לומר עוד דבר, וזה שייך לנו לימים האלה, דיברנו כבר לפני כן, על הכבוד לזולת וכדומה. זה ברור לנו שמי שמסבל לשון הרע, הוא לא בדיוק נקרא מחמד, וזה נושא רחב. אני אגיע איך ליישב, אבל קודם כל, זה נושא שהם לא מקיימים אותו, לא עושים אותו, לפי חובת הלבבות הידוע, שהוא מאבד את הזכויות לשני, ואת החובות של השני הוא לוקח, ובין הרגע, או שזוכה הרבה או לא. אדם שהוא שומע, הוא מתרחק מלשון הרע, אז הוא זוכה בזכויות. מדברים עליו, אבל הוא זוכה בזכויות. ויש על זה הרבה. החפץ חיים העריך, מי לא העריך? האדם, בדרך כלל אני אומר, אדם מספר לשון הרע, למה הוא מספר? רבנו יונה עצמו אומר, חוטב, על אהוב שלך לא תספר, על הבית שלך לא תספר, אלא אם כן יש בעיות מיוחדות, אבל על אהוב שלך אתה לא תספר. למה? כי אתה אוהב אותו, אתה מוצא לו זכויות. אבל עם מי שאתה לא אוהב, אתה מרשה לעצמך. עכשיו, אדם שמספר על השונא שלו, או לא אהוב עליו, זה אדם הכי גרוע. נתאר לנו, אני שונא מישהו, אני כל יום נותן לו איזה צ'ק של 1,000 שקל לבד. שונה, אני אתן לו. באופן טבעי, אתה לא תיתן לו. אבל כשאתה מספר עליו, אתה רוצה לגנות אותו, אבל באותו רגע אתה נותן לו את העולם הבא שלך. אתה חשוב, תעשה לא מתוך לשם שמיים, לא. החשבון הפרטי שלך, אני אספר עליו? מה פתאום, הרי אני שונא אותו. תלך, תלך לא לשם שמיים, מתוך שלא לשמע. אני שונא אותו, אני אתן לו את העולם הבא שלי? לא, אני לא אדבר עליו. לא, זה לא חשבון, זה כל אדם בעל עסקים. זה הכי קל. אני לא מדבר עליו, בגלל שאני שונא אותו. ואני לא רוצה לתת לו מתנה. נו, לא ככה הכי קל לחשוב. ודווקא לא, אני כן נותן, לא נעריך איזה נושא באמת ארוך. לפי זה, לפי חובת הלבבות, שוב יש לנו תירוץ לדעת רבנו יונה. למישהו לא היה, רבנו יונה מרגיש שאלה, כתוב כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו לא מתקיימת. חוכמתו מרובה, כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. כל שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. שואל רבנו יונה, שייך לבוא ולומר חוכמתו יותר מהמעשה. אבל איך שייך מעשה יותר מהחוכמה? כל עשייה שאתה עושה, הראש שלך עובד לפני כן. לא חשבת, אתה לא תעשה, תמיד החוכמה היא קודמת. אז הבאנו שני תירוצים. יסוד שרבנו יונה, כדאי לראות אותו. לפי חובת הלבבות, יש לנו עוד תירוץ. האדם, סיפרו עליו לשון הרע. והוא שהוא שתק כשסיפרו עליו. באותו רגע הוא רוכה בזכויות של אחרים. עכשיו בעולם הבא, תודה רבה, בעולם הבא באים ומראים לו ים של מצוות וזכויות. הוא לא עשה כלום. אז הנה אנחנו רואים שיש עשייה בלי שהוא מודע, בלי שהוא חושב. אז לפי זה, זה מובן, כל שחוכמתו מרובה ממעשיו, שייך, וכל שמעשיו מרובים מחוכמתו, איך שייך? שייך, יש לך הרבה, רק שאתה לא יודע, רק תשמור את הפה, לבלום את הפה, חז"ל אומרים, כעולם קיים, על מי שבולם את פי בשבעת מריבה שנאמר, תולה ארץ על בלימה. אבל פעם אמרתי, תולה ארץ על בלימה, אל תשאל מה,
למה? ומה? אל תשאל הרבה שאלות. אם אדם עושה, העולם עובד עליו. ויש סיפורים ומעשים, אחד ש... שבא למריבה עם השני. הוא צועק, הוא מקלל, והוא שותק, שותק, שותק. עמד להתפרץ כנגדו, אני שבקשור לרקנבסקי גם, לא זוכר איך, אבל להתפרץ כנגדו גם, הוא יש לו מה להשיב. אמר לו, אחד ניגש אליו, אל תשיב. תכוון ברגע הזה שאתה לא מגיב, שהבן שלו של זה שמבקש ממנו, אין לו ילדים בזה 15 שנה, תכוון שיהיו בנים. שתק. שנה הבאה הזמינו אותו להיות סנדק. ואני אומר, זה נשמע מופת. זה לא מופת. אם חזל אומרים, תולה ארץ על בלימה, כל העולם קיים בשבילו, אז עוד ילד, עוד שניים, עוד עשר, עוד... מה זה? זה בעיה? אדם שרוצה לקבל ברכה, אולי באמת שיגש למי? לאחד כזה, שומר פי ולשונו, שומר מצרות נפשו. אומר, מצרות נפשו. ברשות מורנו ורבנו, אנחנו נברך אותו, קיץ בריא בעזרת השם, שפע בכל בעזרת השם, רוחניות, להמשיך להנהג אותנו לאורך ימים ושנות חיים. דיברנו שאדם לא ייתן מתנות למי ששונא אותו, ושלא ייתן לו את העולם הבא שלו, את הזכויות שלו, לשון הרע וכדומה. כתוב בפסוק, ואני כחרש לא ישמע, וכאילם לא יפתח פיו. שואלים, אני כחרש לא ישמע, זה חוזר עליי. וכאילם לא יפתח פיו. צריך לומר, כאילם לא יפתח פי. על מי אתה מדבר? על מישהו אחר או על עצמך? אומרים, אחד העצות לאדם, אם אתה תריב עם השני, הוא יקלל ואתה תקלל. אתה תן לו פרשת בחוקותיי והוא ייתן לך כתבו. מה יצא לך? רק מריבה. ברגע שאתה שותק, ברגע הראשון, הוא מתייאש, הוא יחפש לו מישהו אחר. אז כדאי אומר, אני אעשה אתם כחרש, לא ישמע. ואז הוא יהיה כאילם, לא יפתח פיו. הוא ילך, הוא יברח ממך. היום הזכרתי ל... וזה מקום, הרמב״ם. הרמב״ם, הגדלות של הרמב״ם, היום הוא לא צריך הוכחה, הרמב״ם זה הרמב״ם. איך? אבל הרמב״ם, הניסיונות והקשיים והמלחמות ומה שעשו לו, ולא משנה כרגע מי הוא מה, היה מציאות חשה, אפילו זלזול בספרים, לא, היה לו תלמיד, גדול תלמיד כתוב, רבי יוסף בן עקנין, מישהו עקנין פה אולי משפחה, אבל הוא מבגדד. פילוסוף גדול. הוא שלח לו מכתב. אמר לו, רבנו, מה? מבזים אותנו. מה הם לא עושים? ואנחנו, יש לנו כוח, ברוך השם. יכולים גם לתלות כנגדם, וגם לתת להם מה ש... ויש לנו כוח. מה הרמב״ם עונה? לא סתם הרמב״ם זכה להיות הרמב״ם. אומר לו, בני, יש הלכה שאומרת כופין על מידת סדום. אין רבה, כופין עליה. תגיד, הם נהנים ממה שמבזים אותנו? כן, יש להם מנה. האם אנחנו מפסידים בגלל שלא עונים? לא. אם ככה, צריכים לתת להם. הרי כופין על מידת סדום. אם כופין, תן להם, אנחנו לא מפסידים בזה כלום. שמזכה אותנו ואותכם לשמור את הפה ואת הלשון, לזכות למתן תורה, כפי שאמרנו, החול המועד הזה עד שבועות, כפי שהרמב"ן אומר,
לטובה ולברכה, לקבל את התורה בשלמות, לחיי מורנו ורבנו, בעזרת השם. חזק וברוך. ברשות הרבנים וברשות כל הקהל הקדוש. בעמוד נ"ח, תחילת העמוד, ואומנם צריך שידע האדם, כי לא למנוחה ובעולם הזה, אלא לעמל ותורח, ולא ינהג בעצמו, אלא מנהג הפועלים, העושים מלאכה אצל מזכיריהם. אדם לא יבנה לעצמו תיאוריות של שב וחזב. כל אדם רוצה תענוגות ורוצה מנוחה, אומר חבל שישלה את עצמו. האדם לא בא לעולם הזה כדי לנוח. ואדם לעמל יולד. אדם נולד לעולם הזה לעמל. ולא ישלה עצמו שפה הוא יבייר מנוחה, אין מנוחה. לא לעשירים ולא לעניים, לא לגדולים ולא לקטנים. אין בעולם הזה אין מנוחה. אין מנוחה שלמה. ושם ינוחו יגעי הכוח, אומר איוב. שם, בעולם ההוא, ינוחו יגעי הכוח. כאן מתייגעים, כאן עמלים, ושם ינוחו. מהיגיעות ומהעמל. אבל כאן אדם נברא לעמול, וצריך לעמול, והיא מוכן לעמל הזה, ולא ינהג בעצמו אלא מנהג הפועלים, העושים מלאכה אצל מזכיריהם. פעם היה בעל הבית, שיש לו פועלים, הוא לא היה עובד. אני עוד זוכר בילדותי, המנהלים, קל וחומר בעל הבית לא יעובדים, זה הבושה שהוא יעבוד. הפועלים עובדים והוא עומד עליהם. תלך מכאן, תבוא מכאן, אחרי הרבה מדבר קצת, אבל הוא לא עובד. מי עובד? הפועלים. היום המנהלים והבעלי בית עובדים יותר מהפועלים. אז הוא אומר, יעשה עצמו מנהג פועלים, צריך לעבוד, צריך למלות. אגירי יומה ענן, אנחנו שכירי יום, שכירים כדי לעבוד העבודה המוטלת עלינו מאת השם יתברך. לכל אדם השם נותן תפקיד, נותן לו ייעוד, ולא יעזור כלום, הוא חייב להשלים אותו. לא יוכל לברוח ממנו. מה שהוא צריך לעשות, יעלה למעלה, ירד למטה, ילך יסע, זה חייב להשלים את חוק עבודתו המוטלת עליו מאיתו יתברך. על זה לא עוזר כלום, אדם לא יוכל לברוח מזה ולומר אני אעשה ככה ואני... תודה רבה, יברך מפה עליון. בעולם הזה אנחנו פועלים, רק צריכים לא להיות פועלים עצלים. כבר אמר התנא, והפועלים עצלים, מתכוון עלינו, אנחנו עצלים בתפקידנו כלפי השם יתברך. וכעניין מה שהיה אומר במסכת עירובין, אגירי דיומה ענן, וכדרך יוצא הצבא מערכותיהם, אשר אכילתם בחיפזון, ושנתם ערי, ועומדים תמיד מוכנים לעת קרב. אנשי הצבא, שהם, זה התפקיד שלהם, כשיושבים לאכול, אוכלים בחיפזון. כי כל רגע עלולה להיות איזה תקרית, עלול לפרוץ איזה מחבר, חס שלום, או איזה אויב. אז הם אוכלים מהר ורצים לעמדה שלהם. ושנתם שנת ערי, נים ולא נים, תיר ולא תיר, לא ישנים ממש. למה? כי כל רגע יכולים לקרוא להם
להיות מוכנים. הם חייבים כל הזמן להיות בהיקון. אין משחק. גם אנחנו צריכים להרגיש, אנחנו חייליו של הקדוש ברוך. חיילים עומדים על המשמר. אין טענות למה אין זמן לאכול, אין טענות למה אין זמן לישון. יש לנו תפקיד. והתפקיד הוא ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. אם היה מלך מעביד אותנו, היינו עושים ברצון כי רואים את המלך. כאן אנחנו חושבים שזה סתם אומרים כך, לא רבותיי, זה עבודתו של מלך מלכי המלכים. ברוך אתה אדוני אלוהינו, שהכל נהיה בדברו. כשאמרו לו לאור החיים הקדוש, שיתפור נעליים לנשות המלוכה שם במרקש, הוא אמר שהוא לא יכול לעשות יותר מזוג אחד בשבוע. אמרו לו, אבל המלך מבקש, זה מלאכה של מלך. אמר להם, אני יודע ואני מעריך, אבל יש לי מלאכה ממלך יותר גדול. מי זה המלך היותר גדול? אמר להם, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך. והם החליטו לנקום בו, כידוע, רצו להרוג אותו, והשם עשה לו ניסים נפלא. אבל באמת, הוא הרגיש שהתורה שהוא לומד זה המלאכה שהמלך הגדול התיר עליו. ואפילו יבוא המלך בעצמו לא יעזור. יש מלך קם להבד רבה מיני, יש מלך יותר גדול. ילד מותק, מספיק. תדעם את הפעם, מספיק, שב תלמד, או תלך ללמוד. כמה תצלם, מה יצא לך מזה? חבל, זה ביטול תורה, לך מותק. וכדרך יוצא הצבא במערכותיהם, אשר אכילתם בחיפזון, ושנתם ערי, ועומדים תמיד מוכנים לעת קרב. ועל זה נאמר, כי אדם לעמל יולד. וכשירגיל עצמו על זה הדרך, ימצא עבודה קלה עליו ודאי, כיוון שלא יחסר בעצמו הזמנה והכנה אליה. האדם מתקשה בעבודת השם. לפעמים מרגיש שהיא כבדה עליו, קשה לו. מה, אני לא נחתי, לא הספקתי, לא אכלתי. כל זה נובע כי המחשבה שלו מתי להגיע למנוחה, מתי ינוח. אבל כשאדם מכין את עצמו לדבר, שלא באנו כאן אל המנוחה ולנחלה, אלא לעמל יולד, כשהוא מכין עצמו נכון לדבר הזה, אז העבודה עצמה נעשית קלה בשבילו. קל לו לעשות אותה, כי הוא כבר התכונן לזה, הוא מוכן לזה. הוא לא מופתע מהקשיים ומהעמל, כי הוא הכין עצמו לכך. זה עצמו מכן עליו שהוא יודע את המציאות ומצפה אליה. אבל כשהוא מתחיל לצפות כל הזמן שיהיה לו רק טוב ורק מנוחה ולא יצטרך לעבוד, אז האכזבות שלו הם מרובות וצרותיו קשות יותר, והעבודה נעשית עליו כבדה וקשה ביותר. ועל זה הדרך אמרו זיכרון הברכה, כך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל, ומים במשורת ישתה, ועל הארץ תישן, שהוא כלל ההרחקה בתכלית מן המנוחות והעידות. מה זה שאמרו, כך היא דרכה של תורה. אנחנו רואים כמה לומדי תורה שלא אוכלים פת ומלח. יש גם גדולי תורה שלא אוכלים פת ומלח. ולא ישנים על הארץ. ומים יש להם בשבע, יש להם אפילו סודה, לא רק מים. לא מים במשורה. אם כן, מה,
למה אמר כך היא דרכה של תורה? אלא כך היא דרכה של תורה שאתה צריך להתכונן גם למצב הכי גרוע, ולא תתפלא ולא תופתע, כי אדם לא יודע מה השם כתב לו. איש שנגזר עליו ללמוד תורה מעניות, איש שנגזר עליו איסורים, צריך להיות מוכן. כשמכין עצמו, אז הוא לא מתייאש ולא מתקשה מדי בעבודה שלו, כי הוא הכין, לכך נוצרת, הוא מוכן. הבעיה, למשל, אם אדם היה רגיל לעשירות, ופתאום יום אחד קם, אומרים לו כל כספו חוץ מכבודכם, הלך, אז הוא צער שלו, כמעט לא יכול להחזיק מעמד. מה זה? עכשיו אין לו אפילו מה לקנות להם. אבל העני שבלב אחי כל לילה, הוא מתפלל שיקום בבוקר וימצא איזה פרוטה. ואם לא מצא, זה הנורמל שלו. אז הוא לא מתייאש מזה ולא מבוהל מזה. זה מה שחז"ל עשו. אמרו, כך היא דרכה של תורה. בת במלח תאכל, מים במשורה תשתה, ועל הארץ תשאל. אפילו אם תגיע למצב זה, כך היא דרכה של תורה. שגם בתנאים כאלה אתה צריך ללמוד תורה. אין לך פיתור ממנה. כי זה שאדם יעשיר ויעני, זה עניין של השם. אבל זה לא קשור, לא בגלל זה ילמד יותר, לא בגלל זה ילמד פחות. צריך לשבת ללמוד. כך היא דרכה של תורה. עוד ממפסידי הזריזות הוא רוב הפחד וגודל המורא מן הזמן ותולדותה. זה דבר מצוי כמעט אצל כל אדם. אדם מפחד, מפחד מן הנעלם, אולי יהיה לו ככה, אולי יקרה לו ככה. זה גם מן היצרה. צריך אדם להרגיל עצמו לפתוח בשם, השם מנהל את העולם, השם מנהל אותנו בחסד וברחמים. והשם נותן לכל אחד מה שראוי לו. ולא צריך להיות מבוהר. שתפלל לשם שיביא טוב. אבל לא לפחד. אבל היצר, אנחנו עושים השיעור לעילוי נשמת צדקת. שימי שמחה בצעדה שנפטרה כהיום הזה עליה השלום. תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים. האדם יכין עצמו לזה. ויהיה מוכן ללמוד בכל מצב, ולא יפחד. אולי יהיה לו ככה, אולי זה העצה הרע, מבלבל לנו את הראש, מאבד לנו את האיזון, את השקט הנפשי, כדי שנהיה מבוהלים, ולא נוכל להתיישב ללמוד טוב, ואם כבר לומדים, אז גם כן לא ב... לא בהבנה הראויה, לא בעמל, כי הראש מבוהל, עשוק וגזול, פחד, אולי ואולי, זה עצות היצר. צריך לדעת להילחם בזה כמה שיכול. ובעזרת השם הבא יתאר, מסעים אותו. הוא יילחם נגד הפחדים האלה, לא יפחד. הבוטח בשם חסד השם, לא יפחד. יפתח בשם. וכשיש לו פחד, יתפלל לשם. שיסיר הפחד וייתן לו חיים טובים. ולדעת שהפחד הזה עליו נאמר, שאמרו בגמרא שני פסוקים, אשר אדם מפחד תמיד, ואמרו שם גם כן פסוק אחר, פחדו בירושלים חטאים, פחדו בציון חטאים. אז מה הפירוש? יש פחדים של חטאים, ויש פחדים שהם טובים, כמו יעקב אבינו, וירא יעקב מאוד ויצר לו, ויחץ ויתפלל. זה פחד שאומר אולי יש לי חטא, אולי החטא גרם. בודק את עצמו, זה מעלה של צדיקים.
תמיד בודקים את עצמם כדי להיות מתוקנים יותר, מזורזים יותר. אבל פחד סתם, אולי יהיה ניקה, אולי יקרה, זה לא צריך. זה רק דברי הבל. לא לפחד, לעבוד את השם ולהתפלל אליו, ולא יפחד. כי פעם ירה מהקור ומהחום, ופעם מהפגעים, ופעם מן החולאים, ופעם מן הרוח. כן כל כך יוצא בזה. זה היצרה מתעתע בו. בפחדים אלה כדי לאבד לו את המצב רוח הנכון, את שיווי המשקל שלו. אדם נהיה מזועזע כל הזמן, לא יכול להתיישב בסוגיה, לא יכול להתיישב בתפילה מרוב הבלבול הזה. שאמר, והעניין שאמר שלמה עליו השלום, אמר עצל שחל בדרך ארי בין הרחובות, אתה אומר לו, לך תעשה לעצל, כדי להתפטר מהשליחות, אומר שחל בדרך. בדיוק עכשיו הודיעו שיש איזה ארי קטן מסתובב, אני מפחד. ארי בין המסתובב שם בין הרחובות. ועוד כל מיני טענות של הבל. וכבר גינו חכמנו זיכרונה ברכה המידה הזאת, ויחסו אל החטאים ומקרא מסיעם. הכתי פחדו בציון חטאים, חזר עדה חנפי. זה הפסום מסייע לדברי חזר, שהחטאים של אדם הם גורמים לו, וכאן הם מגלים לנו יותר, שהצערה עושה את הפחד הזה כדי להרפות את ידיו של האדם מעבודת השם ומלימוד התורה. עד שאמר אחד מן הגדולים אל תלמידו, בראותו אותו מתפחד, חטאת? אמר לו, אתה עשית איזה עבירה? למה אתה מפחד? זאת אומרת, אם אין לך עבירה, למה אתה מפחד? תסמוך על השם. אלא על זה נאמר, בטח בשם ועשה טוב. שכון ארץ וראה אמונה. בטח בשם ועשה טוב, לא תפחד, שכון ארץ תהיה כמו אחד שעומד על הקרקע, כמו שאומרים. עומד, יציב, לא מבולבל ולא מבוהל, וראה אמונה, הכל מכוח הביטחון ומכוח האמונה שלו בשם יתברך. כללו של דבר, צריך שאדם ישים את עצמו ארעי בעולם הזה וקבוע בעבודה. יתרצה ויסתפק בכל עניין העולם, ענייני העולם, במה שמזדמן לו, ויקח מן הבא בידו. לגבי ענייני העולם, ייקח מה שבא, מה שבא יגיד ברוך השם. מצאתי, יש לך לחם לאכול ברוך השם. שמיים לשתות, תהילות לאל עליון. אדם לא יחפש גדולות. ויקח מן הבא לידו, ויהיה רחוק, מן המנוחה וקרוב למלאכה ולעמל. יהיה נכון ליבו בטוח בשם ולא ירא מתולדות הזמן ופגעה. מסתפק במועט, כי מי שמסתפק במועט בעולם הזה, יש לו פחות דאגות. יכול לשאול את מה יכול ההפסדים שלו הם לא גדולים. כמה יש לו, כמה הוא צריך, מעט מאוד. זה תמיד המעט, קל להשיג אותו. מי שרגיל לתענוגים ופינוקים והוא בהוצאות מיתרות, אז הוא מפחד, אולי לא יהיה לו לא כל הזמן נמצא הכנסה שתתאים לשגעונות שלו, יש לו על מה לפחד. אבל זה שהוא רגיל בדברים קטנים, בדברים מועטים, באשר הוא שם, הוא לא מפחד. זה מצוי וקל להשיג. כללו של דבר צריך שאדם, צריך שישים האדם את עצמו ערי בעולם הזה, קבוע בעבודה. בעבודת השם שם יהיה הקביעות שלו. שם העיקר, שם הבניין שלו, שם על זה הוא חושב, על זה הוא מעמיק, על זה הוא מוכן לעלות ולהשתדל. אבל בעניין העולם הזה יעשה עצמו ערי, באשר הוא שם מה שיש.
כמו אחד שבורח לזה לילה, מסתדר עם מה שיש, הוא לא מקפיד, לא מדגדג, כי הוא יודע שזה לא המקום שלו, לא הקביעות שלו. הוא הולך לפי מה שהשם נותן לו, אומר, ברוך השם, גם זו לטובה. והוא שמח, כן, שמח במה שהוא קיבל. זה אדם שמרגיל עצמו לזה, ימיו טובים. ימיו תמיד רגועים, אין לו בלבול ואין לו בהלה, והוא לא רדוף, לא בפחדים ולא ממחשבות זרות, הכל נרגע אצלו. וזה העיקר החיים, זה החיים. כל מה שאלה תורחים ועמלים, להתעשר, מה המטרה? כדי לחיות טוב. אבל הוא לא יודע שבינתיים הוא רץ, והוא לא חי בכלל, כדי לחיות טוב. מתי? אף אחד לא יודע. אם מתי הסכב, כמה יש לו. אבל האדם שהוא חי עכשיו, הוא מרגיע עצמו, הוא חי טוב, הוא לא צריך לחפש לחיות טוב. חי טוב, הוא רגוע. הוא נהנה מה שיש לו, אוכל פרוסת לחם, אבל אוכל אותה בשמחה. שותה מים, אבל שותה אותם בשמחה, בנחת, בישוב הדעת. לא בכעס, ולא במרורים, ובעצבים, אוכלי לחם עצבים. לא, אוכל מה שאוכל מעט, אבל מעט וטוב. זה מה שאמר שלמה המלך, שעל ארוחת ירק ושלבבה משור אבוס. אדם יאכל שור אבוס עם ריבות ועם חובות ועם... אוי לא לאותו שור ואוי לא לאותו בשר, שצריך... בשר עוד אין לו בנשינה וכבר באים בעלי החוב וכבר זה מבזה אותו וזה דורש אותו. איזה חיים אלה. אבל ארוחת ירק, לקח כמה מלפפונים, אוכל אותם בשלווה, שלווה בא, יותר טוב מכל אותם בשרים ומכל אותם שטויות. זה צריך אדם להתבונן. אדם רוצה להשיג, ורצים, ועמלים, ומוסיפים שעות, ומחפשים עוד עבודות, ועושים כל מיני דברים, למה? כדי לחיות טוב. בינתיים הוא לא חי. כדי לחיות טוב הוא מוותר על החיים. איזה חוכמה זאת. מוותר על החיים שיש לו עכשיו. חי בהם חי צער ומרור. כדי לחיות טוב, חיים שעוד לא יודע אם יהיו לו בכלל או לא יהיו. שמא תאמר, הרי מצינו שחייבו חכמים בכל מקום שישמור האדם את עצמו שמירה מעולה ולא ישים עצמו בסכנה. אפילו הוא צדיק ובעל מעשים. אז איך אתה אומר שהוא לא יפחד? הרי אפילו צדיק יכול לקרות לו דברים. אז למה לא יפחד? ואמרו הכל בידי שמיים. חוץ מצינים ופחים, זאת אומרת, יש לפחד מדברים מסוימים. ומקרא כתוב, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. הרי שאין להחליט הביטחון הזה על כל פנים. ואתם אמרו אפילו דבר מצווה, צריך שמירה. אז מה הסבר? ועכשיו הוא מתחיל, דע כי יש יראה ויש יראה, יש יראה ראויה ויש יראה שוטה. זה שצריך זהירות, זה אין ספק. ואין מחלוקת בכלל. זה ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. ואם הוא לא נזהר, הוא פושע. עובר עבירה ופושע בחיים שהשם נתן לו. זה ברור שצריך להיזהר. אבל לשבת ולפחד, אולי כך, אולי כך יפתח בשם. יזהר במה שהוא עושה. שלא ייפול, שלא יעבור למקום שתכרוך בסכנה עד שיבדוק. יזהר כן, אבל לחיות כל הזמן בבלבול או פחד זה כבר, זה לא דרך נכונה. זה מעצות היצרה שהוא מעסיק את האדם מצד אחד, הוא מבלבל את ראשו ואת מוחו ברוב הפחדים, בדברים שאין בהם ידיעה, רק ככה דמיונות שווא ותעתועים, תעתע באדם,
עד שלא יוכל לשבת להבין סוגיה כהלכתה. לא יוכל להתפלל ביישוב הדעת. לא יוכל לעשות כלום. ברוך ברכת המזון והראש שלו איפה נמצא. צריך אדם להתגבר על זה, להילחם בתופעה הזאת, לא לתת לה לקבוע אצלנו את החיים. לדחוף אותה מאיתנו ולעבוד את השם בשלווה ובמנוחת הנפש כדי שנוכל להמשיך לעבוד אותו כל הימים. עכשיו ברוך השם מתחילים מחיל אל חיל. ניסן כולו חודש, ניסן כולו ציפייה לגאולה ולישועה. בתחילתו, בסופו, באמצע, פסח, חג הגדול והקדוש הזה. ועכשיו, בחסדי השם יתברך, אנחנו עולים ומתעלים. מתחילים, אנחנו באמצע ההכנות לקראת שבועות. יום מתן תורתנו. ובינתיים יש לנו את העומר, והם ימי חתנות שצריך בהם זהירות ותפילה מרובה, ואמרו כל החכמים, הקדמונים, צריך אדם להרבות בלימוד תורה בימים אלה. יוסיף על לימודו. כי הימים האלה, במה מתמתקים הדינים שלהם? בלימוד התורה. זאת התורה לעולה ולמנחה ולחטאת, כל הדברים. התורה היא שמסדרת, היא מתקנת, היא ממתכת את כל הדינים הקשים והמרים. והופכת אותם לחסדים טובים. על כן בימים אלו צריך יותר ויותר זהירות. שמעתי הרב מדבר גם כן עניין לשון הרע. רבנו אריה מזהיר מאוד בכבוד החברים בימים אלו. שהרי אמרו למה מתו תמידיו שבעקיבא שלא נהגו כבוד זה בזה. ואמרו המפרשים שזה עניין שהימים האלה הם מהדין. וכי רק אותם ימים לא נהגו כבוד. משמע שהם ככה התרגלו, לא נהגו כבוד. אז למה מתו רק בימים האלה? מפני שהימים האלה הם מדין. ימים קשים. ואדם שיש לו בידו איזה חטא, צריך להיזהר ביותר בימים אלו להסיר את החטא. הסירו רוע מעל עליכם. להרחיק עם אבן בידך, הרחיקהו. להרחיק הדברים ולסור מהם ולשוב אל השם ביתר עוז וביתר שאת. בפרט על ידי לימוד התורה, שזה הדבר שמקרב אותנו ומדבק אותנו בשם יתברך. וגם בני הישיבות ואברכי הכוללים, שעכשיו חוזרים מהמעט מנוחה שהיה, כי אין הכוונה שלא ידמד אדם תורה בניסן, לא יעלה בדעת דבר כזה, אלא הכוונה שבניסן לא נתנו מסגרת מסוימת, כי לפעמים אדם צריך לעזור בשעה כזאת, לפעמים צריך להיות בשעה אחרת, אז לא עושים מסגרת, אבל חוק תורתו של אדם היא ביום ובלילה בכל עת. אין הבדל, ניסן לא ניסן, תמיד אדם צריך ללמוד וללמד ולעבוד את השם. אז רק מתחיל הזמן כראש השיער, אז יש חוזרים למסגרת. הלימוד זה אותו לימוד. רק המסגרת עכשיו חוזרת להיות מסגרת מסודרת, מתי לומדים, מתי הפסקה, ואדם צריך כמובן תמיד להוסיף על מה שמחייבים אותו, להוסיף בשעות שאין לו חיובים, כי זה עיקר ההתגדלות בהתרוממות האדם בעבודת השם יתברך. זה העיקר שאדם מתגדל, בפרט עם הקיץ, צריכים מלבד שצריך זכויות, כי זה מהדין של העומר, צריכים זכויות ותפילות, כי בימי הקיץ יש חום גדול ויש אנשים שלא יודעים ולא מרגישים. יש אנשים, יש נשים, אפילו לפעמים באים לאיזה חכם או איזה אדמור לקבל ברכה, אפילו לא מרגישים שהם צריכים לחסות את עצמם מפני שלא חושבים שזה בעיה. מרוב ההרגל
חושבים שזה לא נורא, זה, או בכלל שזה יותר טוב, לא יודע מה יאמר. אי אפשר להיכנס. ואנחנו צריכים יותר זהירות, ויותר ולא תעתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אדם צריך להיות משתדל בזה. והלימוד תורה מקדש, הלימוד תורה מחזק, הלימוד תורה נותן לנו כוחות נפש ותעצומות שנוכל לעמוד נגד היצרים האלה. כי היצרים האלה הם באים בדקויות, אדם לא מרגיש. אדם הולך בתומו והם פוגעים בו. צריך הרבה קדושה, תוספת לקדושה. על ידי לימוד תורה, על ידי עמל התורה. ברוך השם עכשיו גם מתחיל גם אלה שיש להם חיוב עם הילדים הקטנים, פעמים לטייל, עכשיו כבר הקולות יחדלון וכל הדברים האלה, עכשיו צריכים, הם הולכים לבית ספר, והבחורים לישיבות והבנות כבר חזרו מסתמה לסמינרים ולמסגרות שלהם, תהילות לאל. ועל כן יש לנו להשתדל יותר בלימוד תורה. וגם אנשים שעובדים לא יראו עצמם פטורים מלימוד תורה. ואנחנו, רבותינו, תיקנו לנו שישה פרקים האלו שפרקי אבות לשישה שבתות שבין פסח לעצרת כל שבוע. וככה מנהג שבשבת קוראים את הפרק. אומרים אותו, ספק אם יודעים מה אומרים, ספק אם קולטים, אחת למעלה. זה לא הכוונה. כוונה לקרוא ברבים כדי לעורר את האנשים. שיקראו. אבל המטרה שאדם יעבוד כל שבוע על פרק אחד. ישתדל בכל שבוע הפרק הזה ללמוד בו דבר יום ביומו. ישבו כמה משניות, יעשה חשבון כמה משניות של פרק. ויחלק אותם לימות השבוע. אם יש בו 21 משניות, יעשה 3 משניות בכל יום. זה 7 ימים, כפול 3, 21. אם יש יותר, יוסיף. ואם יש פחות, יחזור, וישנן עוד ועוד. ויעיין בדברים. יש ברוך השם, פרקי אבות, יש פירושים רבים, לאין מספר. רבי יוסף מסס עליו השלום כתב נחלת אבות 8 כרכים על פרקי אבות. זה מה שהוא היה דורש. וכשהיה דורש, הדרשות שלו בפרט פרקי אבות, מביא שם את כל התורה כולה. בלשון פשוטה ועממית שכולם מבינים. מעשה שהיה ורעיון ופסק. גם מרן הרב עובדיה, זכר צדיק קדוש לברכה, גם הוא עליו השלום בשנים האחרונות, בכל אופן מה שאני ראיתי, היה מלמד בימי שלישי, במנחה לערבית, או אחרי ערבית, אני לא זוכר טוב, בבית כנסת חווה דעת של בנו, היה מלמד פרקי אבות. אני כמה פעמים הייתי שם, אמרתי מי שיש לו בעיות נפשיות, או מתחים, או פחדים, אם היה בא לשם, שומע את הרב, באיזה ישוע דעת, באיזה נחת, בשפה ברורה ונעימה. היה אדם יוצא בריא מכל צרותיו. נכנס חולה יוצא בריא. נכנס מעוצבן יוצא שמח, שוכח את העולם. כי באמת פרקי אבות הם לומדים, ויש ברוך השם הספרים שלהם. ויש ספרים לאין גבול. אם אדם ירצה ללמוד את הפירוש של בשמואל דיוזידה, יכול ללמוד לא רק בין פסח לעצרת. גם אם ילמד בין פסח לפסח, לא יגמור. זה יהיה בדרך כמו של האלשיך והברבנאל, קושיות והפלגות, דיוצים, כשהיינו צעים, היינו לומדים בהם פעמים. איזה דברים, איזה עמקות ואיזה היקף. ויש עוד מכל הסוגים, ספרים של רעיונות, ספרים של דרשות, ספרים של פלפול,
בעומק הדברים של רבותינו. הכלל העולה שנקראו אבות, למה? כי הם אבות כל המוסרים. הכללים האלה שאמרו התנאים, הם כל המוסרים כלולים בהם. הם מעט המחזיק את המרובה. הם דברים פלאיים. כל העולם מנסים לחקות אותם. יש הרבה שפות והרבה דתות שלקחו מעט ותרגמו לשפה שלהם ועשו אותו כאילו שלהם. הלבישו להם לבושים אחרים על ידי השפה האחרת. ושמו להם איזה תדמיות קצת, שינו מעט כאן ומעט כאן, ואמרו זה מה שהם קיבלו כביכול. מי שמבין, אם יש שם איזה דבר, הכל לקוח. שמעו מפי החכמים, ראו בספרים, היו מתרגמים, ואז לקחו. אבל אלה האבות של כל המוסרים, של כל הדרך ארץ, של אדם שרוצה לחיות טוב, גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. הם נותנים הוראות בחיים. זה הפרקי אבות. אם אדם מתבונן בו, לכל הפחות, לכל הפחות, לא ימעט הבית מללמוד עם רבנו עובדיה, או עם הרמב״ם, פירוש הרמב״ם, או עם רבנו יונה, שזה גדולי הראשונים. הרמב״ם, רבנו יונה, בן עובדיה בדרך כלל הוא חוזר על דברי הרמב״ם. על פי רוב הוא רק אומר דברי הרמב״ם. אבל יש הרמב״ם, יש רבנו יונה, איזה יסודות כתבו פרקם. איזה דברים עמוקים, נפלאים. אם אדם לומד, כדאי בליל שבת, על השולחן, בימים האלו, יעשו קבע ללמוד בליל שבת שלוש משניות מהפרק שאותו שבוע. שלוש עם פירוש, והשאר אפילו יכולו לפרש, זה הרשם, זה הרשם. אם אפשר גם בשבת יוסיף עוד שניים או שלוש, אז הילדים שומעים, גם אנחנו הגדולים זקוקים לזה, והילדים שומעים ורואים איך שהבא מנסה להסביר ותורח בדברי רבותינו, זה כבר מלמד אותם אהבת התורה והחביבותה. וגם הרעיונות האלה שנקלטים, זה דברים נפלאים. הכל דברי אלוהים חיים ממש, אין פה שום דבר. מתחיל במשה קיבל תורה כדי לבסס את האמונה שלנו, שזו תורה שהשם נתן לנו אותה. נתן אותה למשה בסיני, והיא נמסרה מיד ליד. בעולם לא היה הפסקה. בשרה לזכינים, וזכינים לנביאים, ונביאים לאנשי כיסא גדול. ומיד ליד, והרמב״ם כותב בפתיחה שלו לרמב״ם, איך שנמסרה התורה מחכם לחכם, עד שהגיעו לימי הגאונים וימי הראשונים, ואנחנו יודעים איך זה נמשך עד היום. אין הפסקה. מיד ליד ממש, זאת התורה שניתנה בסיני, זה ההתחלה. אחר כך אומר על שלושה דברים, שמעון הצדיק הם שרקת גדולה. הוא היה אומר על שלושה דברים העולם עומד. לא יחשוב אדם העולם עומד על המטוסים, או עומד על הטילים, או עומד על זה של הברזל, איך נקרא? כיפת הברזל, הוא עומד על שלושה דברים העולם עומד. הכל צריך, הכל עושים כדי לעשות השתדלות טבעית. צריך גם. אבל על מה העולם עומד? שלושה דברים. על התורה, על העבודה ועל גמילות חסד. התורה כולנו יודעים מה היא. העבודה זה עבודת בית המקדש. והיום שאין לנו בית המקדש אז אנחנו יודעים שאמרו לנו רבותינו, כל מי שלומד פרשת עולה כאילו יקריב קורבן עולה. לומד פרשת חטאת כאילו יקריב חטאת. כן, על זה הדרך. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסד. החסדים מחיים את העולם. אמרתי עולם חסד ייבנה. אדם עושה חסד, משיבים לו חסדים בכפלי כפלי. היום היה אצלי יהודי אחד, שהוא היה עוזר
לילדים שאיבדו הוריהם, לילדים שיתומים וכולי, כל היה עושה במסירות גדולה. והוא עכשיו נקלע למצב קשה במשפחה. הוא אמר לי, אותם ילדים שהוא עזר להם שנים, הם באים, מתחננים לעזור לו, להיות לו כמו אחי עזר ואחי סמך. זה חסד ייבנה. החסד בונה, אתה עושה חסד. ואתה חושב שאתה עושה. יותר מה שאתה עושה בשבילו, אתה עושה בשבילך. כי השם נותן לך מידה כנגד, וגם הם יחזירו לך. אתה לא צריך לחשוב על זה, אבל זה המציאות. העולם חסד ייבנה, אחד בונה את השני בחסד. חסד מקיים את העולם. עד כדי כך שרבותינו הרבה פעמים ישבו אותו לתורה. מה יעשה אדם בהינצל מחבלי משיח? יעסוק בתורה ובגמילות חסד. בסוף כתובות, בעוד הרבה, בסנהדרין, גם בזוהר. מה יעשה אדם בהינצל מחבלי משיח? ואנחנו בחבלי משיח. יעסוק בתורה ובגמילות חסד. עד כדי כך גמילות חסדים, אם היא נעשית בנקיות לכבוד השם, היא שווה כמו התורה. כל כך היא גדולה ויקרה בעיני השם. והיא מצילה אפילו מחבלי משיח. אז אדם חושב שהוא עשה חסד, הוא לא יודע, גומל נפשו איש חסד, הוא גומל את נפשו. כי בזכות זה השם מציל אותו אפילו מחבלי משיח, קל וחומר מכל הצרות. צריך להתאמץ בתורה וגם בעשיית החסד. ועבודה שאין לנו היום, אנחנו מתפלים ויחזיר את העבודה למקומה. בינתיים אנחנו עושים עבודת השם. כל מה שעובדים את השם, כל מה שמתקרבים, כי מה זה עבודה? זה קורבנות, להתקרב לשם. כשאנחנו עושים קרבה על ידי תורה ומצוות, גם זה טוב לנו. וככה כל פרק, אם אדם לומד אותו בעיון, ויש, זה לא רק קליפה קלה, יש, אין גבול, וזה טוב. בזמנו הייתי צעיר, היה יהודי אחד ממצרים, הייתי פוגש אותו בחיפה, והיה מדבר איתי הרבה על תורה. אמר לי שבצעירותו הוא למד, חושב פסיכולוגיה באוניברסיטה בקהיר, הוא יליד קהיר והיה לומד שם. הוא מראה להם מורה, פרופסור גדול, שהיה אוהב פילוסופיה ופסיכולוגיה, והיה, אם צריך ללמד שעה, היה מלמד 3 שעות, 4 שעות, היה אוהב את המקצוע. הוא אומר, כל פעם שהיה גומר את השיעור, הוא היה בא אצל אביו, מספר לו מה לימד אותם. מתחיל לספר לאביו בהתלהבות, כי המורה הזה הדביק אותם בהתלהבות שלו. היה גומר, אומר לו אביו, בני, זה כן, הוא צודק, ככה כתוב. מראה לו פסוק ומשלי, או איזה משנה באבות, כל מה שהוא כותב במשך שעות, כתוב בכמה מילים. היה בא למחר, אומר לו הפרופסור, אומר, תגיד לי, מאיפה אתם מביאים הדברים? מי אמר לך, מי אמר? אמר לו, זה בתורה שלנו, אנחנו יהודים. אמר לו, אני צריך ללמוד. היום השתגיע, אומר, היום מה שיוצא מכלב. הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, יותר מה שאתה חושב, המילים האלה שהבאת, אני שחוקר בזה כתוב פה, יותר מה שאמרתי, יותר עמוק. יותר. אז מה זה פרקי אבות? או מה זה משלי? ובימים אלה המנהג היה שלומדים גם משלי. וכדאי, גם כן, לקרוא... בקריאה יש בזה כמה מעלות. כשילדים יוצאים הייתי קורא איתם בקביעות כל שבת, גם פעם נותן לכל אחד. על ידי כך גם לומדים לקרוא נכון, לבטות קוף וחטא ועין, וגם להתרגל קצת למלרע ומלעיל, ולהדגיש את הדגש ולהרפות את הרפא, ולא לבלבל ולעשות. אבל כמה פעמים באמת שומעים אנשים, אפילו חזנים, ויודעים, אומרים ברוך אתה השם שומע תפילה. זה לא רק טעות, זה בושה וחרפה. שומע. שומע כמו מזבח, או שומע ויש עוד דומע, או
כל מיני מילים שהעין והחטא כשיש לפניהם צרה, כמו מזבח, בית ישבע צרה, והחטא מה ישבע פתח. אז זה לא מזבחה, אלא מזבח. שומע במה מסצרה, בעין פתח. שומע, יא. כאילו כתוב יוד פתח, היוד של החטא, הפתח של החטא, גם עין, גם חטא, ככה. יש הרבה עכשיו יצא לי, יש הרבה מילים כאלה. אני שומע אותם, איך אומרים, כמה פעמים אמרתי לאנשים ש... זו טעות שחוזרת על עצמה אצל הרבה. לא שמים לב, גם הצברים שכחו להדגיש אותם, חום הללויה, אומרים הללויה. מה זה הללויה? איפה אני מזיע? יא, יודקה, זה שם השם. כל הנשמה תהלליה, לא תהלליה. מי זיע? זיע זה. מי הוא, מי אביב? יא, שם השם. ככה. אז כשחורים בבית בנחת, אם הילד טועה, אומרים לו, לא בני, לא כך מותי. תגיד, הללויה, תגיד, תגיד, במי תהורה, יש תהורה, יש תהורה, יש דגש בה, אז זה תהורה. אותו דבר גם כן, צריכים ללמד מה ששכחו, שיהיה גימל דגושה וגימל רפויה. מגן אברהם, כי זה לא דגוש. גם המילה דרש, לא דגש, דרש, כי זה גימל רפויה. גם מגן, גם הרבה מילים. וכעלינו גאולה שלמה. וכעלינו גאולה שלמה. היה צריך לומר גאולה, כי זה גאלנו, זה וב. אבל זה, יש לפעמים הפסקות שגורמים, כי בגד כפרת אחריה. צריך אדם להתרגל לדברים. גם אף אחד לא נולד, יש יחידים. שלמדו את הדקדוק מילדותם. אבל הוא בדע על מה לא, אבל כששומעים ושמים לב, ויש נכונות להקשיב ולקבל תוכחה, גם כן מוכיח, זה אותו דבר, גם אפילו שזה חריק, לא אומרים מוכיחה, מוכיח. אפילו שיש פתח תחת החטא, אומרים מוכיחה, מוכיח. יש תוכחה, שמה אחרי החטא, תוכחה. יש גם... ותוקעה ויש תוקע. זה שני דברים, תוקעה יש בהי אחרי העין, וכן על זה הדרך. השם יזכנו וישמע תפילותינו, יכבד לכם רצון, מען שמו יתברך, רבי חנניה. תסב את הדם, שמאיזה קדשה ורחו, לילה מנקול ביחתה שאותה שמרתם חמתה, גם יד ועלמה ועם רמל, על ישראל ועל רבנן ותלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון, להסכים בו הייתה קדישתה, ניבה את הידין כל התורה ועתה, יעלה נעולום, חון חינה וחיזה וחמת, מן קודם מראה שמיה והראה ועם רמל, יהיה שלמר רבם שמיה, שמיד את הרב שלו, שמיד את הרב שלו, שמיד את הרב שלו, מרחם על כבודותיו ורחם עליהם ושלוחו שמה שישים משמחה בצעדה שנשתכר רק היום הזה רוח השם תנחנה בגן עדן ומזל שכבות עמה וגם שמחה בת הסתם רוח השם תנחנה בגן עדן שיר למעלות שעינה להרים אין יבוא הזה ושמע לצייתן למות רלך שיר המעלות לדוד לולי אדון אמון הישראל לולי אדון לעולם אדוני דבר חליצה לעולם אדוני דבר חליצה
לאכול. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאותינו, שתרחם על עמך ישראל וחיילי ישראל, ותושיעם ותושיענו, בזכות השם הגדול וקדוש, ותצילנו מכף כל אויב ועורף, מליסטים וחיות רעות, ומחבלים ומפגעים, מן החרב ומן השבי, מן הביזה ומתאונות דרכים, ותאונות החיים ועל חיילנו, ותשמיטו אקם עלינו ולעתיתן רפואה שלמה לכל החולים, ומטפל את יהושע בן דליה, וחזקאל בן גאולה, את מזבת מרים ואת אסתר בת שולמית, נערפנה להם, נערפנה באמת מידה. כן יהי רצון, משבר לכם לברך את כל הקהל הקדוש הזה, גם אלה ששומעים, ככה יעירו לי, השם ישמורכם ויצילכם, ימלק ומשרותיכם לטובה, וירפא לכל תחלואיכם, יתמיד בריאותכם, צליח פרנסתכם, אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם, אלף פעמים ברכתכם כאשר דיבר לכם, ולציון גואל לנאמר אמן, תמחלו לי שאני צריך לרוץ, שלום לכולם.